נתחיל קודם כל מבחינת ההקשר, ולאחר מכן נתמקד בפסוק שאותו אנחנו רוצים לפענח. מבחינת ההקשר, מיום בריאת העולם, יש לכל אבא בן אחד נבחר, בלבד. למשל, ואחי ראו ככה וכך שנים, ויולד את סרוג. ואחי סרוג אחרי הולידו את... ויולד בנים ובנות. ולכן מכן, ואיך יסרו ככה וכך, ויולד פלג וכדומה. כלומר, זו נקודה שמאוד מדגיש אותה רבי יהודה הלוי, שיש אין אחד נבחר. למה, מי, מה וכדומה בוחר, אנחנו לא תמיד יודעים, אם כי עכשיו יש לנו פרשה שמיד אנחנו נראה שאנחנו כן יודעים. אני רק רוצה להסביר את הציר הזה. הדבר הזה מסביר היטב את הדרמה הגדולה שמתחוללת בתחילת פרשת וישב. למה האחים נלחמים ביוסף? ובעומק, למה הם נלחמים ביעקב? של העובדה שברגע שהם רואים שליוסף יש חלומות, ברגע שהם רואים שאביו עושה לו קטונת פסים, מה המשמעות מבחינתם? המשמעות מבחינתם זה שיוסף הוא הנבחר, והם יהיו כמו בני הפילגשים. והם לא יודעים כמובן, שיוסף הוא בדיוק חוליית החיבור. כי תשימו לב שיוסף הוא מצד אחד אחד מהבנים, אבל יוסף הוא גם אב. אם אפרים ומנשה הם בנים, אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהיו לי, אז מה יוסף? עכשיו למדנו בבא קמא. אבות, הולדות, נכון? אם משהו, יוסף הוא אבות. ויוסף הוא בדיוק חוליית החיבור. והאחים את זה לא יודעים, ובשל העובדה הזאת הם מנהלים, כפי שאמרתי, מלחמה לא רק נגד יוסף, למעשה נגד יעקב. תשימו לב שבמבט ראשון ומוטעה, הבית של יעקב מתפרק לגמרי. שמעון ולוי יוסים מהברו שלהם. שמעון עושה כנענית, אחד הבנים שלו נקרא שאול בן הכנענית. ראובן שוכב את בילה פילגש אביו. יהודה יורד לתמנה. האחים, למרות שיעקב גר בחברון, הולכים לרעות בדותן. איפה זה דותן? ג'נין. שני הקצוות, נכון? מחברון ועד דותן. שני הקצוות של... כלומר, יש שם בית ש... וכמובן, יוסף נמכר, זה לא קשור באופן ישיר, אבל הייתי יכול להוסיף שרחל נפטרה, הבית נראה מתפרק לגמרי. בסופו של דברים, נתברר לנו אל תטעו. אל תטעו. אבל זה קודם כל מבחינת ההקשר הכללי. מי בחר ביצחק? או מי בוחר? עכשיו, לכאורה, מה שאנחנו מכירים זה שאברהם אבינו, כך נע את בנך אשר, את יחידך אשר אהבת את יצחק. כלומר, אברהם אבינו רואה ביצחק, זה, אבל הקדוש ברוך הוא כבר אמר, כי ויצחק יקרא לך זרע. אבל מי ביצע את הבחירה, אז למעשה זה גם אברהם וגם הקדוש ברוך הוא בפסוקים האלה. בוא נקרא קצת. ויהי רעב בארץ, מלבד הרעב הראשון אשר היה בימי אברהם, וילך יצחק אליו ומלך מלך פלישתים גררה. וירא אליו אדוני ויאמר, אל תרד מצרימה. שכון בארץ אשר אומר אליך, כידוע יצחק עולה תמימה, איננו יוצא מן הארץ. גור בארץ הזאת, ויהיה עמך ואברכך. וכאן מעוברות ליצחק שתי הבריתות. אחד, כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל, והקימותי תשבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך, כלומר ברית הארץ, והברית השנייה, ברית הזרע. והרביתי את זרעך ככוכבי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האל, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. הפסוק הבא לכאורה מנמק את הקדוש ברוך הוא אומר ליצחק, למה אני מקבל את בחירת אברהם? עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי. כלומר, שאלה מה הפסוק האם מנמק, ליתר דיוק, האם הוא מנמק למה אברהם נבחר? אבל זה לא הנושא של הפסוקים שלפני זה, אז לכן לא כל כך סביר להניח שהוא מנמק למה אברהם נבחר. נראה יותר שהוא מנמק למה יצחק נבחר, למה הקדוש ברוך הוא מאשש את בחירת יצחק. ואת העובדה, בגלל שאברהם שמע בקולי וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי.
רק כדי להסביר את שתי הבחינות האלה, זה גם קורה בסוף הפרשה, וכאן אני רוצה קצת להוציא מטעות שגויה. דרך כלל ילדים גם שואלים את זה, האם יכול להיות שבסופו של דבר עם ישראל נבחר בגלל תהליך מרמה? ובעצם אם זה לא היה קורה, אז עשיו היה ממשיך להיות עם ישראל, ואנחנו היינו בסין, לא יודע, כן, כאן אנחנו היינו ב... אם עשיו זה הנוצרים, כן, אז היינו אומה של 1.5 מיליארד אנשים. אבל לא, לא, אולי זה יותר... בכל מקרה, האם זה... עכשיו, השאלה הזאת היא שאלה שגויה. לא היא שגויה, לא בגלל פילוסופיה, אלא בגלל שבנושא הברכות לא עמד השאלה מי העם הנבחר. יעקב אבינו, כשהוא מברך את יעקב, את הברכה שהוא רצה לתת לעשיו, הוא לא אומר לו, אני נותן לך את ברית הארץ ואת ברית הזרע. הוא, ויתן לך אלוקים, ייתן לשמיים, משמני הארץ, ורוב דגן תירוש, יעבדו לך עמים, ישתחוו לך לאומים, נכון? כלומר, זה מה שמדובר בו, בכלל לא מדובר על זה. ואכן, בסוף הפרשה, בדיוק כמו שאברהם בחר ביצחק, אז יצחק מגלה ליעקב שהוא הבן הנבחר. בלי קשר לברכות. אבל מה זה יעבדו לך, כאילו? מה זה אם לא יעבדו לך עמים, העם הנבחר? העם הנבחר זה ברית הארץ וברית הזרע. נבחרנו לזה. לא נבחרנו כדי שיעבדו אותה, כלומר, תיאורטית. יכול להיות שעשיו היה מקבל את יעבדו לך עמים. אבל אנחנו מקבלים את ארץ השם ואת ויפרתי, כן? כלומר, אוקיי? ובאמת בסוף הפרשה, אני רק קורא, ויקרא יצחק אל יעקב ויברך אותו ויצווהו ויאמר לו, לא תקח אישה מבנות כנען, קום לך פדנה ארם ביתה ותואל אבי אמך וקח לך משם אישה מבנות לבן אחי אמך, עכשיו תשימו לב, ואין שדי יברך אותך ויפרך וירבך והיית לקהל עמים, נכון? שוב, ברית הזרע, וייתן לך את ברכת אברהם לך ולזרחה איתך לרשתך את ארץ מגורך אשר נתן אלוהים לאברהם. שוב, ברית הארץ וברית הזרע ניתנה מהקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. אברהם אבינו נתן אותה ליצחק ועכשיו הקדוש ברוך הוא מאשש. יצחק נתן אותה ליעקב והקדוש ברוך הוא יאשש את זה בפרשת וישלח. קומה לבית אל וכדומה, כן? את הבחירה ביעקב. זה הנושא שעומד על הפרק, ככה מבחינת הקונטקסט, מבחינת ההקשר, אבל לא בזה אנחנו הולכים לעסוק. מה שאנחנו הולכים לעסוק בו הוא בעיקר קודם כל להתרגל שמעבר לעובדה שאנחנו לומדים תורה ואנחנו לומדים כל מיני רעיונות גדולים ועניינים גדולים ומהלכים גדולים, תלמוד תורה צריך להתחיל הרבה פעמים מהמילים של התורה. ולפעמים הדבר הזה לא מטריד אותנו, ואני מניח שכולנו קוראים את פסוק ה' כאן בדף שלפנינו בצורה, כן, יפה מאוד, אברהם אבינו. אבל אתה לרגע שואל את עצמך, מה זה? וישמר משמרתי אני מבין. איזה מצוות? איזה חוקים? איזה תורה? ועוד תורותיי ברבים. על מה מדבר פה בכלל בפסוק הזה? אברהם אבינו שמר תורותיי, שמר מצוותיי, שמר חוקיי. כלומר, המילים של התורה צריך לשים לב לעובדה הזאת. היא משתמשת, הקדוש ברוך הוא כאן מגלה בתורתו מילים מאוד מאוד משמעותיות. והשאלה הגדולה היא, למה הכוונה? ואיזה מצוות ואיזה חוקים ואיזה משפטים ואיזה תורות? אנחנו נראה שהסוגיה היא יותר מסובכת. וכמובן, כמו תמיד בשיעורים האלה ברמב"ן, אני גם אשאל, מה, לאן להוליך את זה, כן? כלומר, התשובה לשאלה הזאת, איזה אופק היא פותחת. אבל קודם כל צריך להתרגל, לשים לב לעובדה שהמילים האלה לא ברורות בכלל. אם אתמול בשיעור בתנ"ך דיברתי על גוף ראשון, גוף שני, בתהילים, כן? כלומר, צריך לשים לב להרבה מאוד דברים מעין אלה, שכשהתורה נוקטת במינוחים מסוימים, אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה פירושו של דבר הביטוי הזה, היסוד הזה, ומה טיבו? במידה מסוימת, זה מה שלמדנו השבוע בגמרא, מיטב שדהו, כן? או מיטב כרמו ישלם, מה זה, למה? מה בעצם המיטב בא להביע? למה באמת שישלם ממיטב? למה שלא יפצה אותו כספי?
וראינו שיש מחלוקת רבי עקיבא ורבי ישמעאל בשאלה הזאת, והמחלוקת היא לא רק מחלוקת איך אתה מודד את המיטב, אלא בכלל מהי התפיסה שמסתתרת מאחורי המיטב, כן? כלומר, מאחורי היסוד הזה. בזה עוסק הרמב"ן, והרמב"ן מציע פה ארבע פרשנויות לביטוי הזה, מקיצוניות אחת לקיצוניות השנייה, אבל שלוש עולות בקנה אחד, והרביעית היא פותחת לנו אופקים למקומות מאוד משמעותיים וגם מאוד אחרים, שילוו אותנו למעשה לאורך השנה כולה בלימוד של הרמב"ן. כדרכו, הרמב"ן מתחיל בהבאת רש"י. צריך לזכור, כמובן, דבר שהזכרנו הרבה פעמים בישיבה, שרש"י זכה למעמד שאין כמוהו. ואפשר להגיד שהוא הפרשן, בחלק מהמקומות רש"י הוא כבר חלק מפשוטו של מקרא, כן? כלומר, אני רק אעיר הערה ביבליוגרפית מעניינת, והיא שככל הידוע לי, וגם אם זה רק 95% זה לא רע, אין אפילו חומש עם פירוש כלשהו שיצא לאור שלא הודפס פה גם רש"י. כן, עמק דבר, נניח הנציב, גם רש"י. מלבים, גם רש"י. רש"ר הירש, גם רש"י. דת מקרא, גם רש"י. נכון? אני לא חושב שאי פעם הודפס, אני לא מדבר על חומש שאין בו פרשנים. זה יש. אבל חומש עם פרשן כלשהו, תמיד גם רש"י שם. אני חושב שאין עדות שמעידה יותר על מעמדו של רש"י מאשר העובדה המיוחדת הזאת, כן? והרמב"ן הרבה פעמים מביא את רש"י, וגם כשהוא מקשה עליו הוא מתאמץ לתרץ אותו, קודם כל. קודם כל, נעמיד את שיטת רש"י, אבל נראה. רש"י באמת פירש את הפירוש הקיצוני ביותר שקיים. וישמור משמרתי, אומר רש"י, משמרתי גזרות להרחקה. כלומר, רש"י, המילה משמרת מהדהדת בו ממה שחז"ל דרשו, שמרתם את המצות או שמרתם את המצוות, שזה המקור לגזרות חז"ל. עשו משמרת למשמרתי. ולכן רש"י אומר, התורה מציינת את העובדה, הקדוש ברוך הוא מציין את העובדה, שאברהם שמר דיני דרבנן. אפילו דיני דרבנן, כן? גזרות להרחקה. שתי דוגמאות יש פה. אחת, שניות להריות. אני לא אתחיל להסביר כרגע מה זה שניות להריות, אבל זה הריות מדרבנן. כל מי שלמד במסכת יבמות מכיר היטב את הביטוי הזה. זה הריות מדרבנן. יש איסורי הריות שמדרבנן. ומשהו שהוא יותר מוכר לכולם פה זה שבות לשבת. אברהם שמר דיני מוקצה. לא רק תולדות. שוב, אני אחזור כל הזמן עם בבא קמא, פשוט להתכתב, לא תולדות, תולדות הן דאורייתא. נכון שהרי מה איקה בין האבות לתולדות? בסך הכל כמה חטאות צריך להביא, אבל תולדות הן דאורייתא. כמה, אומר, זה אברהם שמר אפילו גזרות של דיני שבת. זה משמרתי. שתיים, מצוותיי. מצווה, טוען רש"י, זה מה שאנחנו מאוחר יותר, כלומר, אני חושב שמי שייסד את הביטוי הזה, זה היה רבי סעדיה גאון, לפני כאלף שנים. הכוונה היא למצוות שמעיות. הפוך, למצוות שכליות. כלומר, מצוות שאילו לא נכתבו, דינו שיכתבו. כלומר, היינו יודעים שהן אסורות גם אם הן לא היו כתובות בתורה. כגון גזל ושפיכות דמים. אברהם אבינו נזהר מכל המצוות האלה, לשון הרע, גזל וכדומה. אתם לא צריכים להיות גאונים גדולים, אתם כן, אבל אתם לא צריכים להיות גאונים גדולים כדי לגעת מה יהיה הפירוש של רש"י לחוקותיים, כן? השמיות, נכון? חוקה זה תמיד קשור למצוות הבלתי מפוענחות או בלתי מבוססות על השכל האנושי. חוקותיי, דברים שיצר הרע ועובדי גילולים ישיבים עליהם, כגון אכילת חזיר ולבישת שעטנז, שאין טעם בדבר, אלא המלך גזר חוקו על עבדיו. וזה מה ש... בתורותיי, אומר רש"י, זה גם תורה שבעל פה והלכה למשה מסיני. עכשיו, כמובן,
כפי שאמרנו, קודם כל הרמב"ן, לפני שאני אנתח את זה, הרמב"ן קודם כל מאשש את פירוש רש"י, לפני שהוא מקשה עליו. אומר הרמב"ן, ואם כן, יהיה כל זה בנוי על דעת שהיה אברהם מקיים ומשמר את התורה עד שלא ניתנה. וכך אמרו בפסוק, ויתן להם יוסף עגלות, כלומר אחד המקורות היפים בחז"ל, ביעקב, יוסף שלח ליעקב כדי להביא אותו למצרים עגלות. עכשיו אפשר לפרש את זה בדרכים שונות, למה הוא שלח לו עגלות? הסבר הכי פשוט, כדי שלא יצטרך ללכת ברגל, אלא זה. אבל חז"ל הדגישו שבמשלח העגלות יש משהו הרבה יותר מזה. הרי יעקב אבינו רימו אותו 22 שנים. אנחנו מכירים היום גם את החוויה הזאת. אחרי שאתה מרגיש שמישהו רימה אותך, אתה לא נותן אמון יותר. עכשיו שהאחים באים ואומרים עוד יוסף חי, למה שיעקב יאמין להם? הרי לפני 22 שנים הם אמרו, הקרנה וטרוף טורף יוסף, ואף אחד לא פתח את הפה. אז לכן יוסף שלח לו, אומרים חז"ל, רמז וסמל. לפני שיעקב נשלח לשליחות שלו על ידי יעקב, לפני שיוסף נשלח לשליחות על ידי יעקב אבינו, הם למדו את פרשת עגלה ערופה. עכשיו אתם מבינים שזה לא סתם עגלה ערופה. הרי הנושא הוא שפיכות דמים, הנושא הוא שרצו לזרוק את יעקב לבור, הנושא הוא שלא נודע מי את יוסף לבור, שלא נודע מי יקיעו, זה לא סתם. אבל אומרי, זה חז"ל אומרי בפסוק ויתן להם יוסף עגלות, שפרש ממנו בפרשת עגלה ערופה, שהיה עוסק בתורה. כלומר יעקב אבינו לימד את השיעור הכללי את יוסף בבוקר לפני שהוא הלך למסע לדותן, כשם שהיו אבותיו, ועד עכשיו לא ניתנה תורה. והרי כתוב, אסריו, שהמדרש שואל, ועד עכשיו לא ניתנה, איך יכול להיות שהם למדו עגלה ערופה? המדרש שואל על עצמו, מתרץ המדרש לעצמו, והרי כתוב, וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי, ושם אמרו שהיה משמר אפילו דקדוקי תורה והיה מלמד לבניו. כלומר, רמב"ן בראש ובראשונה מביא ראיה לפירוש רש"י מחז"ל. שחז"ל, בעצם הם אלה שהנחו את פירוש רש"י, והמדרש מדבר על כך שאברהם אבינו למד תורה. כמובן שעל השאלות, על הפרשנות הזאת יש שתי שאלות גדולות. שאלה ראשונה היא, מאיפה אברהם אבינו ידע את התורה? לא שתי שאלות גדולות, סליחה, הן קשורות לשתי סוגיות, לא רוצה, לא יודע. מה המקור? כלומר, לא קושי רק שאברהם אבינו שמר את כל התורה כולה, אלא מה המקור לזה? מה המקור לפירוש? איזה מקור היה לאברהם אבינו לדעת את כל התורה כולה? זאת שאלה ענקית. אבל הרבה מעבר לזה, הפרשנות הזאת פותחת פתח לימינו. כי אם אכן המקור של אברהם אבינו, הרי לא כתוב שהייתה התגלות, לא הייתה, שהייתה הופעה לקדוש ברוך הוא על אברהם אבינו ללמד אותו את כל התורות, אז אם כן, לכאורה התורה נבעה מתוכו בלשון המדרש, ונעשו כליותיו כשני מבועים, ומהם למד את כל התורה כולה. ואז אנחנו נכנסים לסוגיה מרחיקת לכת, שמאוד אומצה על ידי חלק מהעולם הרוחני התורני, בטענה שהמצוות הן הרמוניות לאדם. הן יכולות לנבוע ממנו. אם אתה אומר שהמצוות יכלו לנבוע מתוך אברהם אבינו, פרושו של דבר שיש התאמה בין המצוות לבין האדם. זה תפיסה מאוד מרתקת, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו דברים שבעצם ממש מתאימים להווייתנו, לנפשנו, לטבענו הרוחני וכדומה. תנו לי למשל הוגה דעות מהמאה הקודמת, שלא היה מסכים עם זה, לאחד הבולטים לחלוטין כדי להבין. הרב סולובייצ'יק, ודאי שלא. נכון? כלומר, משנת הרב סולובייצ'יק היא אחרת לגמרי.
אז אני אומר, החולקים על הרב סולובייצ'יק בעצם הרבה מאוד מתבססים על הטיעון שאבות קיימו את כל התורה כולה, פרושו של דבר שהתורה הייתה נוכחת, התורה הייתה נמצאת, והיא נבעה מתוך אברהם אבינו. ולכן זה מה שאמרתי, שהפרשנות הזאת היא לא רק היסטורית להגיד שהאבות שמרו את כל התורה כולה, אלא היא אומרת משהו על התורה. היא אומרת משהו על הרוחניות, היא אומרת משהו על ההתאמה שבתוכנו וכדומה. הבעיה היא שהרמב"ן שואל על... הרמב"ן לא עסק בהיבטים הפילוסופיים רוחניים של השאלה הזאת, אלא השאלה המרכזית שהוא שואל על רש"י, קודם כל, לא נכון. יש לנו סיפורים בספר בראשית שהאבות לא שומרים תורה. מה הדוגמאות? שואל הרמב"ן, ויש לי שואל. אם כן, שאלה ראשונה, איך הקים יעקב מצבה? הרי בתורה כתוב במפורש, ולא תקים לך מצבה אשר שנא השם אלוקיך. אז יעקב אבינו לא שמר את כל התורה כולה. איך יעקב אבינו נושא שתי אחיות? ונשא שתי אחיות? וכדעת רבותינו, אולי אפילו ארבע אחיות. איך אמרם נשא דודתו? איך משה רבינו הקים 12 מצבה, ולפי שיטת רש"י, זה לפני מתן תורה, כן? כלומר, אז איך הוא מקים 12 מצבה? שמה תגיד, טוב, זה שאלה, אגב, ילדים הרבה פעמים שואלים, אתם תכירו את זה בעזרת השם, שיהיו לכם אלוהים נכדים, איך אברהם אבינו, ויקח חמאה וחלב ובין הבקר אשר עשה? שאלה יותר קלה, כן? אבל דוגמה לשאלה, כן? עכשיו, כמובן השאלה הזאת מתבססת על ההנחה, רק אני מדבר כרגע מבחינה למדנית, שאם אני אומר שאברהם קיים את כל התורה כולה, משמע שגם ביתו אחריו, נכון? כי שמתם לב שכל השאלות הן יעקב, אמרם וכדומה, נכון? אז אם כן, לכן הרמב"ן אומר, כן, השאלה מבוססת זה. ואיך אפשר שיהיו נוהגים היתר בתורה במה שעשר אברהם אביהם על עצמו? וקבע לו השם שכר על הדבר, והוא יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ללכת בדרכיו. יש לרמב"ן שלוש ראיות שחז"ל סותרים את עצמם. שמצד אחד הם אומרים, אבות, אברהם אבינו אכן שמר את כל התורה כולה, חז"ל, אני אומר, עליבא דרשי, ומצד שני, שלוש סיבות למה לטעון שאנחנו רואים שלא, ולא לחלק בין אברהם לבין כל השאר. א', אם הם ראו שכר כזה גדול, לא יכול להיות שהם לא שמרו. ב', כתוב במפורש, כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. כלומר, אברהם אבינו ציווה את בניו ואת ביתו אחריו. אז, זה. וג', המדרש עצמו אומר, וביעקב דרשו ששמר את השבת וקבע תחומי. אז אם כן, זה לא רק מסברה, אלא זה ממש סתירה. מצד אחד, אתה אומר, אבות שמרו את כל התורה, והוא יעקב אבינו שמר שבת, אתה אומר ששמר שבת, ומצד שני, יעקב אבינו נושא שתי אחיות, אז איך להבין את התופעה הזאת? אז אומר הרמב"ן, לפחות את השאלה השלישית אני יכול לתרץ, ואפשר שיהיה זה בשבת מפני שהיא שקולה ככל התורה כולה, שהיא מעידה על מעשה בראשית. כן? כלומר, זה אפשרות אחת. זה הפירוש אחד, כפי שאמרתי, זה הפירוש הקיצוני ביותר. אולי השלישי, טוב, נצטרך להכריע, כן? פירוש מאוד, כשאני אומר קיצוני, אני מתכוון להגיד לוגית. אתם יודעים שאצלי המילה קיצוני לא כרוכה במילה רע, כן? משום מה, ברגע שאומרים קיצוני, אז מתכוון, הרבה פעמים זה מילה עם קונוטציה שלילית. אני, חס וחלילה, לא מתכוון להגיד שום דבר, אני מדבר מבחינת סדר הפרשנויות, אז זאת הפרשנות הכי עוצמתית מבחינה זו, שאבות אכן שמרו דיני דרבנן, דיני דאורייתא, דיני חוקים, דיני זה, תורה שבעל פה, הלכה על משה מסיני, הכל זאת התורה, וכפי שאמרתי לשאלה הזאת בשיעור הזה, זו לא רק שאלה היסטורית, מה קרה אצל האבות, אלא יש לה הרבה מאוד השלכה, בשאלה איך אנחנו תופסים את התורה, איך אנחנו חיים את התאמתה ואת עולמה כפי שהיא קיימת בתוכנו. זה אחד. הצעה שנייה, אומר הרמב"ן, הצעה שנייה, כי באמת זו הצעה מרחיקת לכת מאוד. אני אגיד קודם כל כחותרת.
הצעה שנייה היא שאבות וישמור משמרתי מצוותיי חוקותיי ותורותיי, הכוונה היא לזוויות שונות של שבע מצוות בני נוח. מאוד מאוד מתבקש. ואומר, ואולי נאמר, משמרתי, אכן נלך עם הכיוון של רש"י שהכוונה היא לגזרות, אבל זה לא מוצא, וזה גם לא שניות להריות של פרשת אחרי מות שעוד מעט נגיע אליה, אלא שניות להריות של בני נוח. כלומר, אברהם אבינו לא רק שמר את מה שבני נוח צובו, אלא עשה סייג, עשה גדר, מתוך אהבתות התורה, מתוך הרצון שלו, שלא לפגוע בתורה, שלא לחלל אותה, שלא להפר אותה, שמר שניות להריות של בני נוח. ומצוותיי, גזל ושפיכות דמים, כלומר, אם אתם שמים לב, הבן עושה פה עיבוד לרש"י. הוא אומר, אולי לזה רש"י התכוון. אולי רש"י לא התכוון ששמרו את כל תרי"ג מצוות, אלא כשרש"י אמר שניות להריות, הכוונה היא שניות להריות של בני נוח. שרש"י אמר מצוותיי, אז זה לא כגון גזל ושפיכות דמים, ושמתם לב שאני מקודם הוספתי לשון הרע וכו' וכו', אלא זה רק גזל ושפיכות דמים, כי גזל ושפיכות דמים זה אחד משבע מצוות בני נוח, איסורי בני נוח, נכון? אמרתי, זה לא יודע איך הוא מסתדר עם שבות לשבת, נכון? חוקותיי, עבר מן החי וכלאיים של ארבעת בהמה והרכבת אילן, עבר מן החי וכלאיים זה גם איסורי בני נוח. לא אכנס כרגע מאיפה לומדים את זה ומה זה, בגדול, אני רק אומר שזה קשור לחטא עץ הדעת. הדעת היא בעצם הרכבת כלאיים, אבל נעזוב את זה כרגע. ותורותיי, הכוונה היא לדינים ואיסורי עבודה זרה. אם אתם שמים לב בסופו של דבר, מה שמר אברהם אבינו? אברהם אבינו שמר, קודם כל שבע מצוות בני נוח, אבל יותר מזה. שאלו כולם נצטוו בהם בני נוח, והוא השומר והעושה רצון בוראו, הוא משמר אפילו דקדוקין וחומרות במצוות שלהם. וכמו שהזכירו עבודה זרה של אברהם אבינו, 400 פרקי אבות. כלומר, במסכת עבודה זרה היו לו 400 היבטים של עבודה זרה. כלומר, מה מיוחד באברהם אבינו? אחרים שומרו שבע מצוות בני נוח. אבל אברהם אבינו לא שאל רק מה חובתי ועשינה. הוא לא רק שאל מה אני צריך לעשות כדי לעשות את החובה. אלא אברהם אבינו, כמו שאתם רואים, נהג שימר דקדוקים וחומרות במצוות שלהם. שוב אתם רואים את ההשלכה לימינו, אלינו עצמנו. הרוצה ללכת בדרכו של אברהם אבינו, אז היה צריך לזכור שהשאלה שהוא צריך לשאול את עצמו היא לא רק האם יצאתי ידי חובה, אלא, אני הרבה, ככה הייתי אומר לילדים שלי שהם היו קטנים, שהם אומרים אבא יצאתי ידי חובה. אז הייתי עונה להם, אין לי ספק, יצאתי ידי חובה אבל לא יצאתי ידי זכות. כן, כלומר, הזכות הגדולה לקחת את התורה ולעטוף ולעשות את כל המגמה ואת כל ההתקשרות ואת כל ההשתוקקות לתורה ואת כל שמירתה של תורה, אז זה היה מיוחד באברהם אבינו. ואז אומר הרמב"ן, אני לא צריך להגיע ששמר את כל התורה כולה ולא שאלות של התגלות וכל זה, אלא שבע מצווה בני נוח, אבל מה שמיוחד באברהם אבינו, זה שלושה דברים, בינתיים דיברנו על שניים. האחד, שהוא שמר שבע מצוות בני נוח, כנראה שהיו עוד. שתיים, שהוא וישמור משמרתי, כן, מצוותיי חוקותיי ותורותיי. כלומר, הרמב"ן שם לב לדבר הזה שכתוב, וישמור, הנושא המרכזי הוא וישמור. ומשמרת, כפי שהסברנו, זה העשיית סייג לתורה וההימנעות והרחקה מן העבר. אבל כאן הרמב"ן מעלה היבט נוסף. הוא מעלה אותו מאוד בצמצום, בהזדמנות, אנחנו פעם נדבר עליו בגודל עצום. אברהם אבינו שמר הרבה יותר משבע מצוות בני נוח. כלומר, השאלה עכשיו באה מכיוון הפוך. אנחנו מוצאים המון תורה בספר בראשית. למשל, מעשרות. גם אברהם אבינו נותן מעשר, ויתן לו מעשר מכל. גם יעקב אבינו אומר, בכל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך.
אתם יודעים מה? אנחנו מוצאים את תנא רבי חייא בספר, בספר בראשית. דיני שומרים. יעקב אבינו אומר ללבן, אני אוכל חתנה, מידי תבקשנה, לא פשעתי, גנובתי יום וגנובתי לילה. אבל יש הרבה, אפשר לתת את רשימה ארוכה של תורה. אנחנו מוצאים קבורה בספר בראשית. אנחנו מוצאים את בניית מזבחות בספר בראשית וכדומה. אז הרמב"ן רק נוגע בשאלה הזאת בקצה, ואומר, ודרשו במאה שערים שמדדו על המעשרות, כי היו אבות נדיבי ימים לתת מעשרות לעניים או לכהני השם, כגון שם ועבר ותלמידיהם, כי עניין והוא כהן לאל עליון. כלומר, אומר הרמב"ן, אכן, יש גם קומה שלישית אצל אברהם אבינו. א', שמירת מצוות, ב', שמירת מערכת ההגנה והגזרות, כדי שלא לפגוע במצוות, ג', נדיבות, חסד, רצון לעשות טוב, וכדומה, אבל זה לא כתוב בפסוק הזה. כן, בפסוק הזה רק מדובר על וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי. אכן נכון שאברהם אבינו גם עשה דברים אחרים, אבל לא בפסוק הזה זה נכתב, אלא אנחנו יודעים את זה מספר בראשית. אז אם זו הפירוש, כפי שאמרתי, אז באמת אנחנו, ברוך השם, חייבים יותר משבע מצוות בני נוח. אבל ההקרנה לגבי דידנו במה שכתוב פה ברמב"ן, זה כמובן הרבה מעבר לזה. התשוקה, הרצון, הזהירות, שלא לפגוע בתורה, שלא, להגן, לשמור, לעשות סייג לתורה, להישמר מפני פגיעה בתורה, וזאת המורשת שהפסוק הזה מנחיל לנו היום, לא רק כשאלה היסטורית, אלא גם שאלת אברהם אבינו. פירוש שלישי. הפירוש שלישי, הרמב"ן חוזר לרש"י, אבל אני מזכיר לכם שיש לו רק קושייה אחת ענקית על רש"י, והיא, אנחנו רואים שהאבות לא שמרו את התורה. או, סליחה, אנחנו רואים שיש דברים בתורה שהאבות לא שמרו. כן, זו הגדרה יותר מדויקת. והרמב"ן עכשיו עושה, חוזר עכשיו לרש"י ועושה וריאציה על רש"י. ונראה אליי מדעת רבותינו שלמד אברהם אבינו התורה כולה. המקור שלו, לא כמו שאני תיארתי את זה מקודם כנביאה פנימית, אלא ברוח הקודש. אברהם אבינו למד את כל התורה כולה ברוח הקודש. אז לכאורה זה אפילו יותר קיצוני מרש"י. נכון? כלומר, אני אמרתי שרש"י, כאן הרמב"ן הולך הרבה יותר רחוק, לכאורה. ועסק בה, ובטעמי מצוותיה, וסוד אותו. כן? כלומר, לא רק קיים, אלא ממש... ישיבת אורות אברהם ברחוב רבי סבא של ישראל, כן, כלומר, כן, כלומר זה, ושמר אותה כולה כמי שאינו מצווה ועושה. אז אתם מבינים, אז שוב, במבט ראשון אתה רואה שזה משהו הרבה הרבה יותר מרחיק לכת מרש"י, כי הוא אומר, א', הייתה התגלות, רוח הקודש, ב', אברהם אבינו עשה את כל התורה כולה, זה כמו רש"י, ג', הוא גם למד אותה, הוא גם עסק בתורה, בלימוד יסודותיה, יסודותיה וטעמיה וכדומה. אבל מה לעשות עם העובדה שיש מצוות שאנחנו רואים שהאבות לא שמרו? וכאן הרמב"ן זורע זרע לחידוש שהוא יפתח הרבה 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 יותר, כבר למדנו אותו כמה פעמים בישיבה, באמת מרחיק לכת, אולי הכי מרחיק לכת שיש, ביחס לפרשת עריות שאנחנו קוראים במנחה של יום הכיפורים. כאן הוא זורע את הזרע. כי מה הוא אומר? ושמירתו אותה היה בארץ בלבד. כלומר, אבות שמרו את התורה כולה בארץ. מה? מה הסיפור? אומר הרמב"ן, קודם כל, ולכן שים לב, יעקב בחוץ על הארץ נשא החיות. וכן אמרם נשא את דודתו בחוץ לארץ. כי המצוות משפט אלוהי הארץ הן. אף על פי שהוזהרנו בחובת הגוף בכל מקום, וכבר רמזו רבותינו הסוד הזה. ואני אירחה בו בעזרת השם כשאני אגיע לשם. כן, לספר ויקרא. כלומר, הרמב"ן כאן, כפי שאמרתי, זורע זרע... שאותו הוא מפתח בפרק י"ח בספר בראשית, בספר ויקרא,
בפרשת עריות, והרמב"ן קובע כל המצוות כולן, כולל עריות, כולל תפילין, כולל מזוזות, זה מהספרי הזה שכאן הוא רומז עליו, הם מצוות התלויות בארץ. ואנחנו חייבים במצוות האלה כמצוות רק בארץ, עד היום. מה משמעות שמירת מצוות בחוץ לארץ? אומר הרמב"ן, הציבי לך ציונים. כלומר, כדי שהקשר יהיה ואנחנו נהיה מחוברים לתורה, כדי שהחזון לחזור למלא את השמירת, את שמירת התורה המצוות בארץ במלואה, החזון הזה יהיה קיים. אבל זאת המשמעות של קיום. עכשיו תראו, זה משהו דרמטי מעין כמו. התפיסה הזאת, המקום של ארץ ישראל, בדיוק עכשיו, אם אנחנו שואלים איזה השלכות יש לנו לגבי ידידינו היום, זה עד היום. תורה היא תורה של ברית עם אלוהי ארץ ישראל. וכל מה שנמצא במעטפת הוא משרת את זה, אבל במוקד נמצא. כמובן הרמב"ן, רק דבר אחד, צריך לשאול אותו, אבל את עצמו, אבל נתתי בין הקושיות ששאלתי על רש"י, אגב, סליחה, אחת הראיות הגדולות לדבר הזה, למשל, היא שרק כשיעקב אבינו מגיע לארץ ישראל, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, הסירו את אלוהי ניכר אשר בתוך כן, ויאמר השם אל יעקב אל כל, הסירו את אלוהי ניכר אשר בבתיכם, ונקומו ונעלה בית אל, כן, כלומר, בביתו הייתה, אצל העבדים, אצל זה, הייתה עבודה זרה, ועכשיו שאנחנו מגיעים לבית אל, שם אגב הרב הרמב"ן מסביר, זה אולי בהמשך לפה, למה רחל אפוא מתה ברגע שהגיעו לארץ? כי בארץ אסור לעשות שתי נשים. אסור לעשות שתי נשים. למה היא מתה ולא לאה? היא הייתה השנייה. היא הייתה השנייה. ככה הרמב"ן כותב שם. אתם יודעים מה? קשרו, זה קצת שאלה קשה, קשרו לי את הרעיון הזה של הרמב"ן להוכחה מאוד חזקה מהשיעור תנ"ך של אתמול בערב, פרק י"ז בספר מלאכים ב'. שאלה קשה. אבל מי שלמד טוב את מלאכים ב' יודע שהפרק מתאר את הגלות שלנו ואת כך שמלך אשור הביא לפה את הקוטים, נכון? והקדוש ברוך הוא ברגע שהם היו פה, שילח בקוטים את האריות, נכון? למה? כשהם היו בקוטה, הם עשו בדיוק אותו דבר. אז למה בארץ הוא שלח בהם את האריות? אומר הרמב"ן, יש הבדל בין חוץ לארץ לבין הארץ. וכן הלאה, הראיות שלו מאוד, אבל שוב, זה רמב"ן, אתם שמים לב שהרמב"ן ממש זורע פה זרע, שאני אומר, דווקא בימים אלה שאנחנו נלחמים על ארץ ישראל, צריך להבין את המשמעויות הרבה יותר רוחניות ועמוקות של הדבר. זה לא רק שאלה ביטחונית, זה לא רק שאלה של מקלט בטוח לעם היהודי ועוד כהנה וכהנה, אלא הארץ היא המקום שבו מתקיים דבר השם. כל השאר זה מסביב. אז אני חוזר עוד פעם, רק שנייה אחת, שואל הרמב"ן את עצמו על המצבה, הרי מצבות יעקב אבינו הקים בארץ, נכון? בבית אל. אז הוא אומר, זה חריג. בוא נקרא, והמצבה מצווה שנתחדשה בזמן ידוע היא, כמו שדרשו כאשר שנא השם אלוקיך, ששנאה אחר היותה אהובה בימי האבות. כלומר, חז"ל בעצמם אמרו שכביכול הקדוש ברוך הוא שינה דעתו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אהב את המצבה בתקופת האבות, והקדוש ברוך הוא, למה זה, שוב, שאלה בפני עצמה, כביכול כמובן שינה דעתו ואסר את, את הדבר הזה. אני מוכרח לומר שוב, עוד פעם, יש הרבה, זו סוגיה ענקית שהרמב"ן לא נכנס אליה פה, כי באמת יש הרבה מקומות בספר בראשית שממש לא, שממש יש התנהגויות הפוכות למה שכתוב בתורה. שתיים כבר דיברנו עליהם, נשיאת שתי אחיות וזה, אבל אני אתן לכם עוד דוגמה מאוד ברורה בספר בראשית, מפרשת שבוע שלנו. בספר דברים כתוב, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בני השנואה הבכור, כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים. כלומר, אי אפשר להפוך מישהו לבכור. ספר בראשית, מלא. נכון?
גם פרשה שלנו, גם מנשה ואפרים, גם יוסף. כלומר, ויש עוד הרבה מקומות. בכלל, שאלת היחס בין ספר בראשית לספר דברים היא אחת השאלות המרתקות ביותר שיש, אבל אנחנו כרגע לומדים רמב"ן. מה אנחנו לוקחים מהפירוש השלישי של הרמב"ן? לוקחים מהפירוש השלישי של הרמב"ן, גם א', את ה... כלומר, זה שהייתה התגלות לאברהם אבינו, אז אני לא יכול לקחת את זה, כי לא לנו, יש, לנו הייתה התגלות בהר סיני. מבחינה זו, אנחנו זכינו ליותר מאברהם אבינו, הוא רק רוח הקודש, ואנחנו שמענו, השם העם כל אלוהים מדבר עמו מתוך האש ויחי. אבל לדורות את המשמעויות של ארץ ישראל, ואנחנו צריכים להטמיע בעצמנו את ההכרה הזאת, שאחת המשמעויות של ארץ ישראל, אם לא המשמעות העיקרית שלה, היא קודם כל התורתית. והיא לא רק את העובדה שבארץ ישראל אפשר לקיים יותר מצוות, גם מצוות התלויות בארץ או מצוות אחרות, אלא טענת הרמב"ן שכל... שכחתי, כן. אתה גם שכחת. לא, רציתי לשאול לגבי, הרי אמרנו לפני זה שאברהם הייתה יכולת שהמצוות נובעות מעצמו, זאת אומרת, הוא ידע, לפי רש"י. כן. לא, אבל גם שהרמב"ן המשך, זאת אומרת, אבל זה לא עובד עם השיטה של הרמב"ן. נכון, נכון, כי עכשיו הוא אומר ברוח הקודש, נכון? נכון? אוקיי. אז אלה הם שלוש, כפי שאמרתי, שלושת הפרשנות האלה בסופו של דבר מסתובבות סביב קיום מצוות של אברהם אבינו, בין אם זה תרי"ג מצוות, בין אם זה זין מצוות בני נוח, בין אם זה כך, בין אם זה כך וכדומה. אבל הרמב"ן מודה שזה לא פשוטו של מקרא. איך אתם רואים? מהמילים של הכותרת של הפרשנות שלו, ועל דרך הפשט. זאת אומרת, באופן כללי צריך לזכור שמבחינת הראשונים, הראשונים לא ראו צורך להתאים את הפשט לדרש. יש פירוש על דרך הדרש, יש פירוש הרמב"ן כותב על דרך האמת, דרך האמת בלשון הרמב"ן זה לפי הקבלה, יש מישורים שונים של פירוש, אבל יש גם פשט, אין מקרא יוצא מדי פשוטו. מה שמר אברהם אבינו? ובפירוש הרביעי הרמב"ן עושה מהפכה גדולה, והוא גם כן זורע זרעים פה בספר בראשית שיהפכו לשיטה שלמה, אם כבר בספר בראשית, כבר שיטה שלמה באמת משמעותית מאוד לגבי דידינו היום. אומר הרמב"ן ככה, ועל דרך הפשט נאמר, נאמר, סליחה, שיהיה משמרתי, אמונת האלוהות שימין בשם המיוחד ושמר משמרת זו בליבו, וחלק בה על עובדי עבודה זרה, וקרא בשם השם להשיב רבים לעבודתו. כלומר, המילה משמרתי לא מתכתבת עם דיני דה רבנן, או על משמרת למשמרתי, או עם גזרות או סייגים. להפך, המילה משמרתי מתכתבת עם הדבר הכי, הכי, הכי מהותי שיש. אברהם אבינו קודם כל שמר כביכול עליי, על הופעת הקדוש ברוך הוא בעולם. דבר ראשון. והוא עשה את זה בשלוש דרכים. אחד, האמונה שלו, אמונת האלוהות שהאמין בשם המיוחד ושמר משמרת זו בליבו. שתיים, ניהל מאבק עם עובדי עבודה זרה וחלק בעל עובדי עבודה זרה. שלוש, וקרא בשם השם להשיב רבים לעבודתו. כלומר, הקים ישיבה בתל אביב, גם בזה לא התכוונתי, וקרא בשם השם להתחבר מחדש לריבונו של עולם. זה הדבר ראשון. זה משמרתי. שתיים, מצוותיי. אברהם אבינו, היו לו מצוות ספציפיות שהוא קיבל. לא שבע מצוות בני נוח, לא תרי"ג מצוות, אלא הקדוש ברוך הוא ציווה אותו כמה פעמים. בוא נזכיר שלוש מהם, אומר הרמב"ן. אחת, לך לך מארציך וממולדתך ומבית אביך. שתיים, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק ולך לך אל ארץ המוריה. שלוש, כל אשר תאמר שרה שמע בקולה, גרש את בן האמה הזאת בבנה. כלומר, הקדוש ברוך הוא ציווה אותו, וזה מצוות על. מצוות שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו. החידוש הגדול של הרמב"ן הוא בשלישי. מה זה חוקותיי? חוקותיי ללכת בדרכי השם, להיות חנון ורחום ועושה צדקה ומשפט,
ולצוות את בניו ואת ביתו בהם. כאן הרמב"ן זורע את הזרעים שנמצאים עם המון ענפים בפירושו לתורה. מעבר לשאלת המצוות, מעבר לשאלת ההלכות, מעבר לשאלת זה, יש מערכת שלמה שהשיא שלה בדברי הרמב"ן כמובן נמצא בפסוק ועשית הישר והטוב בעיני השם. המערכת המוסרית, המערכת האתית, בשני הקשרים. אחד של חסד והשני של צדק. ואברהם אבינו היה איש חסד גדול, זה מקופל במילה חוקותיי, ואברהם אבינו היה איש צדק גדול. עכשיו, זה לא רק פירוש על מי היה אברהם אבינו. הרמב"ן באופן עקבי ושיטתי, חלק מאוד משמעותי מפרשנותו על התורה בכללה, זה לעסוק בחובות המוסריות שמוטלות עלינו. אני מזכיר לכם, נדמה לי שלמדנו את זה, אני כבר לא זוכר מה כן ומה לא, על למה הקדוש ברוך הוא מדגיש את העובדה שהמבול בא בגלל החמאס. לא, גם החמאס בעזה, אבל לא לזה התכוונתי, כן? אלא כי מלאה הארץ חמאס מפניהם. ואת העובדה שהיה אסור לעשות חמאס גם אם אין תורה. בגלל זה המבול בא על זה, למדנו את הדבר הזה. התורה נאבקת בסדום. הרמב"ן בוחן מוסרית את ההתנהגות של האבות. כי צריך ללמוד מוסר. ואם האבות נהגו שלא באופן מוסרי כראוי, אז הרמב"ן יגיד, זה לא היה מוסרי. כי צריך ללמוד, ואם הם כמובן נהגו מאוד מאוד טוב, לרוב הם נהגו טוב. אבל הרמב"ן על אברהם אבינו עצמו כותב. הוא כותב את זה בירידה של אברהם למצרים. הוא כותב את זה בגירוש הגר. גם זה דבר, לא, יש פה למישהו רמב"ן ב... ממש? לך תדע כמה זה קשור למלחמת... למלחמת עזה, לפידת הרמב"ן. הרמב"ן כותב לגבי, אני לא מדבר על הגירוש של הגר וישמעאל, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, אבל על הגירוש של הגר כותב הרמב"ן, ותענה שרה ותברח מפניה, חטאה אימנו בעינוי הזה. כלומר, הרמב"ן קורא את התורה באופן מוסרי. שוב אני מדגיש, רוב פרשן הרמב"ן כותב בתורה, רואה בתורה שההתנהגות של אבותינו הייתה מוסרית מעין כמותה בהרבה מקומות, אבל במקומות המסוימים שבהם היה משהו לא בסדר, אז הרמב"ן ממשיך את הכיוון הזה שהוא כותב פה, צריך לשמור גם את זה. ולכן הוא כותב חטאה אימנו בעינוי הזה. גם הרד"ק כותב ולא נהגה שרה בזה למידת מוסר ולא למדה חסידות, ולא למידת חסידות, ומה שעשתה שרה לא היה טוב בעיני האל. עד כדי כך. וגם אברהם, אומר הרמב"ן, לא היה בסדר בסיפור גירוש הגר, בהניחו לעשות כן, בכך שהוא הניח לשרה אמנו ולא נאבק נגד שרה אמנו, זה נגד חוקותיי, שעכשיו אנחנו קוראים. סתם, הרמב"ן ממשיך, וזה ממש מפחיד. ושמע השם אל עוניה של הגר, ונתן לבן שיהיה פרא אדם לענות זרע אברהם ושרה בכל מיני העינוי. רגע, סליחה, איזה רמב"ן? יש המשך לרמב"ן הזה. יש למישהו פה רמב"ן ישן? תביאו, פה חסרים כמה מילים? לא יודע מה קרה פה. לא יודע איך זה נשמע. אלא אם כן זה כתב יד אחר, לא יודע. בפעם השנייה, שזה גירוש הגר וישמעאל, אנחנו מדברים כרגע על הפעם הראשונה. כן? על הפעם הראשונה וכדומה. כלומר, הרמב"ן כאן, בפירוש שלנו, זורע זרע שאנחנו נכיר אותו הרבה פעמים בתורה, בפרשנותו לתורה, על כך שהתורה מעבר לחובה של שמירת מצוות וכדומה, מדברת על מוסר כללי וכדומה. הרמב"ן כותב את זה, אני רוצה לומר, על שני הקשרים. אחד, בהקשר של מלחמה,
כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. כן? ונשמרת מכל דבר רע. ועוד בעוד מקומות, אבל עכשיו, סתם, אני טועה, רק שנייה אחת. למה? לא, אז אולי זה מספיק מה שכתוב, כן? ונתן לבן שיהיה פרא אדם לענות זרע אברהם ושרה בכל מיני העינוי, למיטב זיכרוני פשוט, ברמב"ן, אולי זה כתוב במילים האלה, אבל הרמב"ן בעצם אומר שהעובדה שצאצאי ישמעאל מענים אותנו, זה בגלל גירוש הגר. עכשיו הוא מדבר כמובן על המוסלמים של ספרד, כן? הוא מדבר על המוסלמים של ספרד, זה יכול להיות שהוא לא כותב את זה יותר מפורש מזה, אבל גם מה שהקראתי כרגע, עוד פעם אני קורא, ותענה שרה ותברח מפניה, חטאה ממנו בעינוי הזה, וגם אברהם בהניחו לעשות כן, ושמע שמלוניה, ונתן לה פרא אדם לענות זרע אברהם ושרה בכל מיני עינוי, כן? כן, אז זאת אומרת, הרמב״ם, ככה הם מסבירים כולם, רואה את המוסלמים שמענים אותו בספרד, והוא אומר, זה בגלל גירוש הגר. האם הוא היה אומר את זה גם על חמה? עד פה, כן? אבל צריך לשים לב לזה, למשקל הגדול של המוסר ותמורתו. ורק נסיים את המילים, בחוקות, בתורותיי, הכוונה היא, אז ללכת בדרכי השם להיות מצד אחד חסד, חנון ורחום ועושה חנון ורחום, מצד שני עושה צדקה במובן של צדק ומשפט, ולחנך ככה את בניו וביתו בהם, בתורותיי, המילה בעצמו ובניו ונותיו ומצוות בני נוח כולם שאין תורה להם. כלומר, בעצם הרמב"ן פה מסרטט, מה זה יהודי? תשימו לב, לעומק, לדורות. מה אנחנו מחויבים? אחד, אמונת הייחוד, משמרתי, נשיאת שם השם, מאבק בעבודה זרה, וקירוב האומה הישראלית לאמונה בריבונו של עולם. שתיים, זה פחות יש לנו, מצוות ספציפיות שמוטלות עלינו. שלוש, התנהגות מוסרית, ערכית, בין במובן של חסד ובין במובן של דין, של צדק. וארבע, שמירת מצוות. שמירת מצוות, אצל אברהם זה היה שבע מצוות בני נוח, כי זה מה שהוא הצטווה, ואנחנו, יש לנו תרי"ג. זה ממש מדהים. וכאן בעצם הרמב"ן, כפי שאמרתי, זורע זרע לכל תפיסותיו, הן בחובה לשמור מצוות, ונשיאת שם השם, במאבק בעבודה זרה, והן באמת לכך שללכת בדרכי השם, זו חובה מעטפתית. של האור המקיף של התורה, שיש בו שני היבטים, מצד אחד חסד וחמלה, מצד שני צדק ודין, ולבנות אומה כזאת, כן? ולצוות את בנה ואת ביתו בהם, ולבנות אומה שהולכת בדרך הזאת. אז אתם רואים איך השאלה ההיסטורית, מה שאמר אברהם אבינו, היא בעלת משמעות רחבת היקף לתורה ולדרך שאנחנו צריכים ללכת בה גם היום, 3,500 שנים אחרי הפסוק הזה. שאלות? הערות? כן, בהקשר של שרה, אם באמת שרה אבא בשביל את הגר וזה מלמי, אז למה אחר כך שהוא אמר לאברהם כל שכלומר אליך שרה שלו? אני מזכיר עוד פעם, מדובר פה בשני סיפורים שונים. אז זה צריך, אוקיי, אז עכשיו אנחנו צריכים ללמוד מה קרה באמת בסיפור הראשון, כן, ותקל גבירתה בעיניה, שלא היה מוצדק לגרש, ומה היה מוצדק בסיפור השני, שראתה את בן הגר המצרית מצחק. אני אומר לך תשובה חרדית קלאסית, כן? זה שבזים לנו וכל זה, זה לא סיבה לגרש. אבל זה שהילד שלי התקלקל בגלל הילד השני, מוצדק לגרש.
יכול להיות, זה, לא, דעתי זה לא הפירוש הנכון פה, כן? אבל עכשיו מוטל עליך לשבת ולמצוא מה ההבדל בין שניים, כן. כן. ההצעה השלישית, אז הוא מתרץ את הקושי בזה שהוא אומר שהשמירה היא רק בארץ, נכון? כן. למה הוא צריך להגיד ים כמי שאינו מצווה ועושה? מה זאת אומרת? לא יודע, שאלה טובה. שמתם לב לשאלה טובה, כלומר, למה צריך ל... למה הרמב"ן נכנס ולהגיד שאברהם למד את כל התורה ושמר אותה כמי שאינו מצווה ועושה? כן? עכשיו, יכול להיות שהרמב"ן כאן באמת חולק על רש"י. והוא אומר, האבות, שאני אומר שהאבות קיימו את כל התורה כולה, זה לא בגלל שהם היו חייבים, אלא בגלל שהם רצו, אבל אני לא יודע. אני רוצה להצדיק את השאלה שלך. כן, תמיד כשלומדים ראשונים, אנחנו מדגישים את זה גם של שיעורים בתוספות וכדומה, אם הראשונים, אם הם כותבים משהו, אתה צריך לשאול את עצמך למה הם כתבו את זה. הראשונים כתבו קצר יחסית. כן? ולא, הרבה, אנחנו קשקשים. אז למה אמרת את זה? כן, להסביר, לזה וכדומה. אבל הראשונים כתבו, יש מאירי, זה ככה יהיה לכם משהו נחמד לשבת. המאירי בפרשנותו למסכת אבות אומר, ועשו סייג לתורה, זה הוראה לרבנים לדבר קצר. ועשו סייג לתורה. אומר המאירי, ואני ראיתי את אחד החכמים שנתן דרשה ארוכה והסביר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ושאלתי אותו, למה אתה עושה את זה? אז הוא אמר לי, אני רוצה שאחרון הטיפשים יבין. אמרתי לו, עד שיבין אחרון הטיפשים, יעזוב אותך ראשון החכמים. כן, או משהו שכזה, כדאי לראות את זה, פירושו לפרקי אבות, על הדבר הזה. הראשונים מאוד ככה, ולכן השאלה שלך מאוד במקום. הרמב"ן פתאום הכניס נתון, כן מצווה ועושה לו, משהו שהוא מנהל פולמוס נסתר עם, עם משהו, אבל אני לא יודע אם... לא יודע. Good.